איזה שבת, אימא'לה. את האמת, השמנתי איזה 2 קילו מהשבת הזאת, איזה מאכלים של הרבנית רבקה. הרב והרבנית מקסימים, נדיבים, אנשים מדהימים, חמים, אווירה של בית. אווירה, באמת שלא רואים דברים כאלה. האנשים פה חמים, מחבקים, מכניסי אורחים. בכיף, בשמחה, באור, באווירה משפחתית. מוצאי שבת פיצות, השגחות פרטיות, כל השבת תפילות. 100 מ-100. תודה. פשוט מדהים. נהניתי פה מכל רגע, מכל דקה, מכל שנייה, מהארוחה הנפלאה, מהיחס, מהגישה. באמת חוויה וממליץ בחום לכל אחד ואחת להגיע לפה בטיול שלהם. באמת, מי שרוצה שבת משפחתית, מהנה במיוחד, לצאת עם אורות חדשים לשבוע החדש, זה רק איסלאם מוחמד. רק המקום קצת לסלול אותו, לשפץ אותו, שהגישה תהיה נוחה, אבל באמת 100 מ-100. תודה רבה, שיהיה אחלה שבוע שבעולם, אוהבים אתכם לאסלאם.